החל משעות הבוקר המוקדמות, משטרת ישראל ממשיכה במאמצי האיתור של הנעדר במימי הכנרת. חשוב להגיד שמאמצי האיתור מתרכזים בכמה וכמה רבדים, הן בתווך הימי והן בתווך היבשתי. כמובן שלמאמצי החיפוש שותפים כלל הגופים החברים ומתנדבים. חשוב להגיד שמשטרת ישראל, למן הרגע שבו התקבלה ההודעה, מרכזת כוחות מאוד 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 גדולים על מנת לאתר את הנעדר. משטרת ישראל תעשה ככל שביכולתה על מנת לאתר את הנעדר במימי הכנרת.